היי, אני רבית אסף, דוגמנית, אשת עסקים ואימא מסביב לשעון. העבודה שלי מתמקדת בעולם היופי ונדרש ממני לשמור על גוף חטוב, בריא ומוצק. אבל מה עושים כשאין מספיק זמן בשביל חדר הכושר? הפט איירון. מכשיר ביתי מהפכני, נייד ונוח להפחתת צלולית וחיטוב הגוף, המשלב 3 טכנולוגיות מהמתקדמות בעולם למגוון טיפולים. לפני עוד יום מלא צילומים, נסיעות וסידורים, אני חייבת טיפול הגוף עם מכשיר הפט איירון בשביל להיראות במיטבי. אחרי העבודה אני חייבת כמה דקות לעצמי, מכשיר הפט איירון לחיזוק השרירים ומיצוק הגוף. אחרי אימון כושר אני מקפידה לטפח את הגוף עם מכשיר הפט איירון לחיטוב ומיצוק הגוף, כי רק ספורט זה לא מספיק. ועוד לא אמרתי לכם את שני הדברים הכי חשובים. הפט איירון מאושר על ידי ה-FDA, ואם לא תראי תוצאות תוך 90 יום, תקבלי החזר כספי. מבטיחה לך, אין יותר בטוח מזה.